שלום לחבר הכנסת לשעבר משה פייגלין. ערב טוב. ערב טוב, לילה טוב. ראש הממשלה נתניהו הודיע שעם ישראל עם גאה, אין יותר התכופפות בפני הפריץ, עושים מה שצריך לעשות. אז אני שואל אותך, מה שמענו את סגן השר דן רומז, מה צריך לעשות עכשיו? לספח את יוש? מה שאני שמעתי בכתבה שלכם, זה שאת הדבר הכי טבעי ונכון שצריך לעשות, ראש הממשלה מורה לשרה וחברי הכנסת של הקואליציה לא לעשות, וזה לא להכריז את האמת הפשוטה, שזאת פשוט ארצנו. לא לדבר חלילה על סיפוח או על החלת ריבונות, או על כל צורה אחרת שבאה ואומרת, רבותיי, אנחנו לא גזלנים כאן, לא כבשנו את ארצם של זרים, זו פשוט ארצנו, הצדק עומד לצידנו. מה אנחנו רוצים מהעולם, ולא שאני נותן לו איזשהו קרדיט, הם לא חובבי ציון גדולים, אבל מה אנחנו רוצים מהעולם אחרי ש-50 שנה אנחנו מאמצים בעצם עמדה שאומרת שאנחנו הקולוניאליסטים האחרונים עלי אדמות. מה חשבנו? טוב, תראה, אתה יודע, במשך 2000 שנה הרגנו וקיווינו וחיכינו לארצנו, הגענו לפה, אכן כן. אתה יודע, יש בעיה קטנה עם השטחים, יש שם פלסטינים, יש את העולם שמסתכל עלינו, אתה יודע, ואנחנו מדינה בין מדינות, אנחנו רוצים להיות בקשר או להיות חלק מהעולם המערבי, אז אתה יודע, יש איזושהי בעיה, צריך להתגבר עליה. פתרנו את הבעיה הזו ברמת הגולן, העולם לא אהב את זה, החלנו ריבונות, ועולם כמנהגו נהג, אותו דבר בירושלים. גם, אגב, העולם לא אהב כשבן גוריון החליט להכריז על הקמת המדינה, אמריקה, ידידתנו הגדולה אפילו הטילה אמברגו על מדינת ישראל, שנמשך הרבה מאוד שנים אחר כך, על כל מכירת נשק לישראל, כתוצאה מכך שבן גוריון העז להכריז על הקמת המדינה. כלומר, אנחנו נמצאים באיזושהי... משה, אתה לוקחתי עוד פעם, אתה יודע, להיסטוריה ומראה לי דוגמאות. אני שואל אותך עכשיו, יש שם 2 מיליון פלסטינים. ראש הממשלה בעצמו מדבר כבר הרבה זמן, כמו קודמיו אגב, על שתי מדינות לשני עמים. לכאורה הייתה איזושהי הסכמה, גושי התנחלויות וכו' וכו'. עכשיו אתה אומר, בוא נעיף את הכל, ומה נעשה? אני, אופרטיבית, מה אתה רוצה לעשות? יש שם 1.75 מיליון תושבי המקום, שהמגמות הדמוגרפיות מראות שגם אם לא נעשה דבר, אנחנו הולכים להיות רוב של 80% מהים ועד הירדן. התהליכים הדמוגרפיים לחלוטין לטובת עם ישראל שבארץ הזו. אין באמת בעיה דמוגרפית. לתושבים במקום אפשר להציע או לשמור על מעמדם כתושבי קבע, או מי שמבקש להיות כמו הדרוזים או הצ'רקסים ובתהליך ארוך של הוכחת נאמנות וגיוס לצה"ל וכו', להיכנס גם לערוץ של יכולת לקבל אזרחות. אבל הרוב הגדול, הרבה למעלה מ-60%, אומר היום וגם מבצע, אומר שהוא לא רוצה להיות כאן. הוא פשוט לא יכול ללכת. כ-20,000 מצליחים לעזוב, אבל הרוב לא יכולים ללכת משום שהם לא יכולים למכור את רכושם, משום שהכנופיות שאנחנו הבאנו לכאן מתוניס, רגע, של, לא, של, מה אתה אומר? של... שנייה, בוא, אני מנסה רגע להבין. קודם כל, הייתה לך הצעה לקלוט את כולם, להכיל את ריבונות ישראל על, על השטחים, כן? ולהעניק זכויות מלאות לפלסטינים שירצו, נכון? ההצעה שלי אומרת דבר פשוט, וזאת הצעה מפורטת במצע של מפלגת זהות שאני עומד בראשה, והיא הגיונית. Okay. היא בוודאי הרבה יותר הגיונית מהסכמי אוסלו ורעיון שתי המדינות שהתפוצץ לנו בפרצוף בכל צורה אפשרית שרק אפשר, ועלה לנו דם ודמים מרובים וממשיך לעלות. ההצעה הזו אומרת דבר מאוד פשוט. קודם כל, באמת החלת ריבונות מלאה, פירוק כל הכנופיות השונות שהבאנו לכאן מתוניס ומכל והחמאס וכדומה מנשקם, החלת ריבונות מלאה. כן. ואחר כך, את אלו שרוצים להגר מכאן, ורובם רוצים לסייע להם כן, לעשות טוב, אני זאת. כן, טוב, אני לא פגשתי את אלה שרוצים לעזוב, אבל נניח שזה חלק אותם, קטן אז, רוצה, אז, בסדר. אז תרשה לי, כן, אז יש כן. לי חדשות טובות בשבילך. כן. ביהודה ושומרון יש כבר כפרי רפאים, הם עוזבים כ-20,000, בין 20,000 ל-30,000 כבר עוזבים כל שנה, הם מבקשים להגר, וכל מה שצריך לעשות זה לסייע להם למצוא את עתידם במקום אחר. מתוך אלו שיבקשו להישאר,
מי שיבקש לשמור על מעמדו הקיים כתושב קבע יוכל לעשות זאת, ואותם בודדים שירצו לקשור את גורלם בחזון הציוני ולהפוך חלק ממדינת ישראל, נאמנים לה, משרתים בצהל וכדומה, גם ערוץ כזה צריך להינתן. אוקיי. כלומר, יש פתרון. רגע, לא, אנחנו לא, רק לא, צריכים לא, להכיר בכך, אנחנו יש... רק צריכים להתחיל לחשוב מחוץ לקופסה של רעיון שתי המדינות והעם הפלסטיני. שנייה, רגע, משה, לך יש פתרון. אני רוצה לשאול אותך, עזוב את המעט האלה שירצו לקחת, להפוך לאזרחים ציוניים וכו' וכו', ש... עוד פעם, לא פגשתי אותם, אתה לא יודע, אחות שיש כאלה. האמת היא שיש להם. בסדר, יש לך את המאגרים, ויש לך את הרוב שאתה מציע לו איזה סטטוס, תושב קבע ללא זכויות מלאות, כלומר, מה שאתה רוצה להכיל על השטחים להיום, זה לא רוב, אני חוזר. זה לא ממש, אתה יודע, תהיה ממשלה שהם לא בוחרים בה, כי לא תיתן להם זכות הצבעה, איזה מין דמוקרטיה זאת, או שאתה אומר, עזוב אותך מדמוקרטיה, גם זה רעיון שהוא פסה. אבי, תשמע, אני אומר דברים שבדרך כלל לא שומעים בציבור הישראלי, כי אנחנו מהדהדים את הפתרונות שלא הצליחו מעולם ולא יצליחו, ולמרות שאני אומר אותם... לא הגענו לשם, אתה יודע, לא מצליחים את כל הרעי הזה. אני שם לב שלמרות שאני אומר, אתה לא כל כך שומע, אז אני מסביר שוב. הרוב רוצים לעזוב. לפי הסקרים שהם עצמם עושים, מפרסמים מעת לעת, בעזה למעלה מ-85%, ביהודה ושומרון למעלה מ-60-65%, הרוב רוצים להגר ואתה צריך לעזור להם בכך בצורה מכובדת וטובה, והכספים שאתה משקיע היום ברעיון שתי מדינות, חלק קטן מהם להשקיע בדבר הזה. המיעוט ירצה באמת להיות חלק ממדינת ישראל בתנאים שאמרתי, והשאר יוכלו להישאר, מי שלא ירצה להיות אזרח של מדינת ישראל, וגם לא ירצה להגר, יוכל לקבל תושבות קבע. מה לא דמוקרטי בזה? מה הבעיה בזה? הבעיה כרגע היא שאתה מכריז על עצמך כקולוניאליסט שיושב בתפיסה לוחמתית בשטח כבוש. זו הבעיה. כאשר בעצם אין עם שקשור לארצו, נגיד את זה אחרת, אין פיסת טריטוריה ששייכת לעם כלשהו יותר מארץ ישראל, בוודאי ליבה של ארץ ישראל שביהודה ושומרון, לעם ישראל. אין דבר כזה, לא מבחינת ההיסטוריה, כמובן לא מבחינת האמונה היהודית והתנ"ך שלנו, אבל גם לא מבחינת החוק הבינלאומי. מה שמתבקש אחרי שאמרת, אז אתה יודע, למה להסתפק ביהודה ושומרון? יש לנו גם את עיראק, אנחנו יכולים להתרחב הרבה יותר. כן, אתה יכול, אני מתחיל להבין שאתה מנסה להגחיך את מה שאני אומר. לא, לא, אני לא מגחיך. אבל תדע, אבל אבי, בכל הרצינות, תדע שההצעה שהצעתי עכשיו, בסופו של דבר תתקיים, כי היא מציאותית, היא נכונה, היא היחידה שגם תביא שלום בסופו של דבר, פשוט משום שהיא צודקת. כדאי להתחיל לחשוב מחוץ לקופסה שאכפו אותנו בתוכה, כן, שסגרו אותנו בתוכה ב-20 השנים האחרונות, זהו הפתרון. אני אגיד לך מה התסריט שאני רואה, ותגיד לי מה אתה חושב. שעכשיו בעקבות מה שקרה במועצת הביטחון של האום, בנימין נתניהו, ראש הממשלה שלנו, ייקח איזשהו צעד אחור, הנה עכשיו הוא כבר לא מרשה לדבר על הסיפוח וכו' וכו', וגם חוק ההסדרה לא יצא לפועל, ואני לא יודע מה יהיה המשך. עכשיו אני דווקא כן מסכים איתך, בהכירי את נתניהו, הסצנריו שעכשיו תיארת סביר בהחלט, לצערי הרב. כן, אני לא רואה את הימין הישראלי שמעולם לא הצליח להציב אלטרנטיבה של ממש לדרכו הלא מציאותית של השמאל, עושה זאת עכשיו. כן. טוב, מתי ניפגש שוב לבחון את הדברים? פשוט מאוד, אנחנו רוצים לכנסת, מפלגת זהות רצה לכנסת, והחלק המדיני הזה מופיע במצע שלה בצורה מפורטת, אפשר לקרוא אותו, להבין אותו, ובעזרת השם אנחנו נזכה במספיק מנדטים כדי להפוך אותו למציאות. טוב. בהצלחה, בסדר. תודה לך. תודה רבה, משה פייגלין.